שלום וברכה, ממשיכים בעזרת השם בלימוד המשנה היומית, מסכת ביצה, פרק ה' משנה ב'. כל שחייבים עליו משום שבות, משום רשות, משום מצווה, בשבת חייבים עליו ביום טוב. ואלו הן משום שבות, לא עולים באילן ולא רוכבים על גבי בהמה, ולא שתין על פני המים, ולא מטפחין, ולא מספקין, ולא מרקדין. ואלו הן משום רשות, לא דנין, ולא מקדשין, ולא חולצין, ולא מייבמין. ואלו הן משום מצווה, לא מקדישין, ולא מעריכין, ולא מחרימין, ולא מגביהין תרומה מעשר. כל אלו ביום טוב אמרו, קל וחומר בשבת. אין בין יום טוב לשבת, אלא אוכל נפש בלבד. כן? הרמב"ם מסביר את שלושת המושגים שיש פה, שבות, רשות ומצווה. שבות זה כל דבר שהתורה אמרה עליו תשבות. כמו למשל בחריץ ובקציר תשבות. כל מקום שהתורה הזכירה בשם שביתה, זה נקרא משום שבות. משום רשות זה דברים שאומנם זה מצווה, אבל תלויים בדברים אחרים. תכף נגיע לזה ונראה. אין חובה כרגע לעשות אותם, אלא זה מצווה, אבל הם תלויים בדברים אחרים. ומשום מצווה, זה דברים שיש מצווה לעשות אותם, אבל מנעו אותם פה בגלל, תכף נראה בפירוט, בגלל סיבות מסוימות. אז כל שחייבים עליו משום שבות, משום רשות, משום מצווה בשבת, חייבים עליו ביום טוב. ואלו הן משום שבות, מה שכתוב שביתה, תשבות, לא עולים באילן, שמה יחתוך מהעץ, כן? ולא רוכבים על גבי בהמה, שמה יחתוך עץ כדי להנהיג את הבהמה. כן, הבהמה לפעמים אולי קצת לא הולכת כמו שהוא רוצה, זה יכול בטעות לשכוח שבת או יום טוב ולכתוב חתיכת זמורה, עץ, ולכוון את הבהמה. ולא שתין על פני המים, לא שתין על פני המים, אפילו עם משהו מוכן. למה? גזירה שמה יעשה חבית או רפסודה כדי לשוט עליה. ולא מטפחין, הרמב"ם מסביר, מטפחין זה שמקישים על צלצל כלי נגינה כזה, ולא מספקין, זה בעצם מחיות כף, ניגוד על ידי מחיות כף, ולא מרקדין, לא רוקדין. אז כל אלה משום שבות. ואלו הן משום רשות, לא דנין, כי אם יש למשל דיין ויש דיין אחר יותר חכם ממנו, אז הדין הולך אליו. ולא מקדשין, כי אם למשל אדם יש לו כבר אישה ובנים, הוא מתחתן פעם שנייה, אז זה לא חובה, זה מצווה. לכן זה רשות. ולא חולצין, כי אם יש ולא מייבמין, אם יש אחר גדול ממנו, אז הוא לא חייב לייבם. אז כל אלה לא עושים משום רשות. ואלו הן משום מצווה, שלא עושים למרות שהם מצווה, לא מקדישין, הקדש, כן, לקודש, ולא מעריכין, גם כן, ערכי עלה, שאדם יכל להקדיש את ערכו לקודש, גם זה לא עושים ביום טוב, ולא מחרימין, לא עושים חרמות, ולא מגביהין תרומה מעשר, לא מוציאים תרומות ומעשרות, לא מפרשים תרומות ומעשרות בשבת ולא ביום טוב. הרמב"ם מסביר שכל אלו הקדשות והערכות והחרמות זה בעצם שמה אדם משום מקח ממקח, כן? משום שאדם יגיע למקח ממקח, קניות, משא ומתן, ואז גם עלולים לכתוב, לכן אסרו את הדברים האלו. כל אלו ביום טוב אמרו, וקל וחומר בשבת. אין בין יום טוב לשבת, אלא אוכל נפש בלבד, כן? זה הדברים שבעיקר לפי אוכל נפש מותר, השאר שאסור בשבת, אסור גם ביום טוב, למרות שלפי בית הלל, מותר גם הוצאה, מתוך שהותרה הוצאה לצורך, הותרה גם שלא לצורך, מתוך שהותרה הבערה לצורך, הותרה גם שלא לצורך, אבל שאר הדברים באמת, מה שאסור בשבת, אסור גם ביום טוב. משנה ג' הבהמה והכלים כרגלי הבעלים, המוסר בהמתו לבנו או לרועה, הרי אלו כרגלי הבעלים. כלים מיוחדים לאחד מן האחים שבבית, הרי אלו כרגליו, ושאין מיוחדים, הרי אלו כמקום שהולכים. כן, הבהמה והכלים כרגליו, אם אדם יש לו בהמה או כלים שלו, מותר לטלטל אותם, גם אחרים מותר לטלטל אותם, רק כמו שהבעלים מותר להם ללכת, כן? אם הבעלים עשו עירוב תחומין לכיוון מסוים, מערב, 2000 אמה, אז רק לשם מותר לטלטל את הכלים או את הבהמה. זאת אומרת, איפה שהבעלים מותר לו ללכת, מותר גם את הבהמה ואת הכלים לקחת. איפה שהבעלים אסור לו, אסור לקחת גם את הבהמה והכלים. המוסר בהמתו לבנו או לרועה. כן, אדם שמסר את הבהמה שלו לבן שלו או לרועה צאן. הרי אלו כרגלי הבעלים, הם נחשבים כמו שהבעלים, כמו שמותר לבעל ללכת אותו מרחק, אותו כיוון שהבעל כיוון ללכת בעירוב תחומין, גם את הבהמות האלו, אפילו שזה נמצא עכשיו אצל הבן או אצל הרועה, זה נחשב כרגלי הבעלים. הרמב"ם מסביר שזה מדובר כאן שנתן את זה לשני בנים או לשני רועים, כי מכיוון שהם שניים, אז הם לא כביכול נמצאים אצל אחד מהם. אבל אם הוא נתן לבן אחד או לרועה אחד, אז הם כן נחשבים כרגלי הרועה. ככה מסביר הרמב"ם.
אם הוא נתן לבן או לרועה, זה נחשב כרגלי הרועה. אם הוא נתן לשני בנים או לשני רועים, זה נחשב כרגלי הבעלים. כלים מיוחדים לאחד מן האחים שבבית, שייך לאחד מהאחים, הרי אלו כרגליו, כמו אותו אח, איפה שמותר לו ללכת, מותר גם להוליך את הכלים. ושאין מיוחדים, לא מיוחדים, אלא שייך לכל אנשי הבית, הרי אלו כמקום שהולכים, לאן שמוליכים אותם, אז כמו אותו מקום בעצם שיכולים כולם ללכת, אז מותר להוליך את הכלים. זאת אומרת, אם נגיד מישהו ערב לכיוון מסוים, אז אסור ללכת לכיוון אחר, דווקא לאותו אחד שהוא כיוון. מותקים עם כל האחים, כל אחד אם עשה עירוב תחומין, ואם יצא מצב שכולם עשו עירוב, אחד מנוגד לשני, נגיד אחד למערב, אחד למזרח, אז בעיה לא הולך את הכלים האלה בכלל, רק למקום שמותר לכולם לא ללכת לשם, מותר להוליך את הכלים האלו. משנה ד' השואל כלי מחברו מערב יום טוב כרגלי השואל, ביום טוב כרגלי המשאיל. האישה ששאלה מחברתה תבלין ומים ומלח לעשתה, הרי אלו כרגלי שתיהן. רבי יהודה פוטר במים, מפני שאין בהן ממש. אדם שהשאיל כלי מחבר שלו מערב יום טוב, לפני יום טוב השאיל ממנו כלי, אז הכלי הזה נמצא ברשות השואל, ולכן מותר לשואל להוליך אותו לכל מקום שמותר לו ללכת. אבל אם הוא השאיל אותו ביום טוב עצמו, אז אין קניין, לא כאן השביתה אצל השואל, אלא זה היה אצל המשאיל, ולכן במקרה כזה שהשאיל את הכלי ביום טוב, אז זה נחשב הכלי שייך למשאיל עדיין ברשות המשאיל, ומותר להוליך אותו רק איפה שהמשאיל מותר ללכת, כן? עשה עירוב תחומין לכיוון מסוים, דווקא לשם מותר להוליך. הוא יכול להשתמש בו בבית, אבל אם הוא רוצה לקחת אותו למקום אחר, אז דווקא כמו המשאיל. האישה שאלה מחברתה תבלין ומים ומלח לעשתה, הרי אלו כרגלי שתיהן, כמו שאמרנו מקודם לגבי האחים, שאיפה שמותר לכל האחים ללכת, אז שם מותר ללכת את הכלים שייכים לכל אנשי הבית, אז גם פה, דווקא אם היא שאלה תבלין, מים ומלח לעשתה, אז הם שייכים כביכול לשתיהם, כן? הם שייכים לשתיהן, מכיוון שזה גם ביום טוב, לכן, אם היא רוצה להוליך את זה מחוץ לבית שלה, היא צריכה רק למקום שמותר לשתיהם ללכת לשם. ורבי יהודה פוטר במים, מפני שאין בהם ממש, אבל הרמב"ם אומר הלכה לא כמו רבי יהודה, אלא גם מים, אם השאיל לה מים מחברתה, גם זה נכנס בתוך זה שמותר להוליך את זה רק למקום שמותר לשתיהם ללכת. הגחלת כרגלי הבעלים, ושלהבת בכל מקום. גחלת של הקדש מועלים בה, ושלהבת לא נהנין ולא מועלים. המוציא גחלת לרשות הרבים חייב, ושלהבת פטור. בור של יחיד כרגלי היחיד, ושל אנשי אותה עיר כרגלי אנשי אותה עיר, ושל עולי בבל כרגלי הממלא. גחלת זה בעצם גחל דולק, או לא חייב גחל, כל דבר שנתפסת בו אש, גזע של העץ למשל, כן? אז אם אדם רוצה לקחת מחבר שלו גחלים, או עץ דולק, אז אם הוא לוקח את זה ביום טוב מחבר שלו, אז זה שייך לבעלים, לכן הוא מותר לו להוליך את זה לאיפה שהבעלים מותר לו ללכת ביום טוב. אבל שלהבת, הכוונה, הוא הדליק אש מחבר שלו, לא לקח את הגחה של החבר שלו, הדליק אש מחבר שלו, אז במקרה כזה מותר לו להוליך כמו שהוא יכול ללכת, כמו שזה שהדליק, אם מותר לו ללכת, אז יכול להוליך את זה גם כן כמוהו. גחלת של הקדש מועלין בה, נגיד לקח חתיכת עץ מהמזבח, כן, שבבית המקדש, אסור לו ליהנות ממנה, זה נקרא מעילה, מכיוון שזה גחלת של הקדש של קודש, אסור לו ליהנות ממנה, ואם הוא נהנה, מעל בה, חייב מעילה, אשם מעילה, זה עשה עבירה. בשלהבת לא נהנין, באש עצמה, לא נהנין ולא מועלין, אסור ליהנות, אם נהנה לא נקרא שמעל, אבל אסור ליהנות. המוציא גחלת לרשות הרבים חייב, כן, אמרנו גחל, חתיכת עץ דולקת, אסור להוציא אותה לרשות הרבים. אבל אם מוציא אש עצמה פטור. בור של יחיד, בזמנו היו, ברוך השם שהיינו ברזים, משאבות, ברוך השם היום אנחנו בתוך הבית, שהיינו מים, אבל אז היו צריכים להכין בורות כדי שיהיה להם מים, אז אם זה בור של יחיד, ליד הבית שלו יש בור, או בתוך חצר שזה פרטית כזה, כן, אז כרגלי היחיד. אם הוא הוציא מים, אדם בא, לקח מים מהבור של יחיד, אז מותר לו להוליך את המים שלו שהוא הוציא כמו מי שהבור שייך לו, כמו הבעלים של הבור, כן? אבל אם זה בור של העיר, ששייך לעיר, העיר עצמה ארגנה בורות ששייכת לכל אנשי העיר, אז מותר לו להוליך כרגלי אנשי אותה העיר. מסביר הרב מה הכוונה כרגלי אנשי אותה העיר, ומחוץ לעיר 2,000 אמה. חוץ לעיר ועיבורה 70 אמה,
2000 אמה מותר לו להוליך, כי זה נקרא כרגלי אנשי אותה עיר, כי כל אנשי אותה עיר מותר להם ללכת מחוץ לעיר 2000 אמה. ושל עולי בבל היה נהוג בעיקר בירושלים, או כן, להכין, אפילו גם בדרך, להכין בורות שמיועדים לאלה שעולים לרגל, שיהיה להם מה לשתות בדרך, כן, כי הם הולכים ברגל הרבה ולא תמיד יש להם מים, אז הכינו להם בורות בדרך. אז מי שעולה בבל כרגליים המלא, הכוונה מי שמילא את המים מהבורות האלה, מותר לו להוליך את המים כמו שהוא מותר לו ללכת, כן, לכל מקום שמותר לו ללכת, מכיוון שזה עולה, נקרא בורות הפקר כאלו שייכים לכולם, לכן ברגע שהוא מילא, המים שייכים לו, לכן במקרה הזה מותר לו להוליך את המים כמו שהוא עצמו מותר לו ללכת. ברוכים תהיו.